אקשן. שלום לכולם, וזה אני יואב, וזה שחר, ומבית ספר לרדסטון, ואנחנו עכשיו הכנו מכונת רדסטון, וזאת המכונה, עכשיו נראה לכם. כן, אז קדימה, תתחיל. ויש לה הרבה לגים. הופה, הנה, אז זה נפל. לא, נסתדר, הנה. עכשיו זה נוסע, זה מפעיל את זה, טוק. הגיע לשם, פתח דלת וטרם. אז זהו. נעצור,